ילדים, מה זה? בק? בקבוקים. נכון. באיזה צבע הבקבוק הזה? ורוד. איתני, באיזה צבע הבקבוק הזה? ורוד. יונתן, באיזה צבע הבקבוק הזה? צהוב. ובאיזה צבע הבקבוק הזה? אדום. וזה? שחור. יופי. ילדים, עכשיו אנחנו נשפוך מיץ ותגידו לנו באיזה צבע זה. באיזה צבע המיץ? ורוד. מי אוהב צבע ורוד? אני. אתה? יוני. יוני ואיתנוש? לא. ורוד. יוני. באיזה צבע זה? צהוב. באיזה צבע המיץ הזה? צהוב כתום, נכון? זה קצת דומה לכתום. כן. אדום. נכון. אדום. זה מיץ בצבע אדום. איזה צבע המיץ הזה? אדום. באיזה צבע המיץ הזה? שחור! אוקיי, ילדים, איזה צבע זה? ורוד. באיזה צבע המשקה הזה? טוב. והמשקה הזה? אדום. וזה? שחור. אז יש לנו ורוד, צהוב, אדום ושחור. עכשיו אתם רוצים שאבא יעשה לנו ממטרות? כן. וואו. טוב. טוב. ראיתם? לא נשאר שתייה. מה, איזה צבע המשקה? צהוב. וואו, איזה הרבה. באיזה צבע? איזה צבע המשקה הזה? אדום. איפה האדום נעלם? אוי, הנה רואים את האדום. שחור. אוי. ילדים, ראיתם שהמיץ האדום הפך לצבע סגול? כן. זהו, כשעושים גז, פעם אחת יוצא הגזים. הנה, עכשיו לשחור. וואו! כמעט. כמעט. תראו. איזה צבע זה? ורוד. ורוד, ראיתם? כמו ממטרה? כן. יאה. עכשיו איזה צבע אתם בוחרים? איזה, אדום. אדום? טוב.
כן, נשים בצד. צהוב. אדום. אדום, יוני, איזה צבע זה? אדום. אדום. מה נראה? בוא נראה. מי רוצה לשתות קצת? יוני. לא, לא טעים. יוני. לא טעים. אתה מצליח לפתוח? וואו, וואו. אולי תביא לי, אני, תביא לי, אני אנסה. באיזה צבע זה איתן? צהוב. זה דומה למבולבל? אתם רוצים עכשיו לראות את השחור? איך זה? וואו, איזה צבע זה איתן? שחור. וואו. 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 תנסה לשפוך שוב. זהו, הלך על הגזים. וואו, איתנו שאתה סוגר, זהו, זה סגור, זה שגור, אופס, רגע, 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 שים לאט, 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 בזהירות, בזהירות שלא להתלכלך, יופי. יאללה, מי רוצה להיכנס להתקלח עם קולה? אני. אתה? יוני, אתה התקלחת כבר. אני. אוי, מה הצעתי? אני אפה. אוי, בואי. אבל אתה יודע, זה לא בטוח ינקה אותך. אני רוצה להיכנס. יכול להיות שתצטרך אחר כך מקלחת רגילה. בטוח? כן. טוב, אז תגיד ביי למצלמה. ביי. ביי. איתן, ביי למצלמה. ביי למצלמה. ביי.